שלח את הכל. חכה, אנחנו מתעדים. נשלח את זה, שומע? נשלח לנמרוד הראל אחרי זה. רגע, מה שלך לבד אותו בצלם? כן, בסדר. נראה את זה גם. סבבה. ג'וני, לך לחתור. בר קומנדו שייטת. אתה אבל תראה לו. איפה הפך בית את זה, בוריס? בוא. חכה, אני מנסה. חכה, אני לא מצליח, חכה רומא, חכה. חכה, רומא, יאתי לסגור לו את העיניים, בוא אתה תנסה לעזור לי. חכה, אל תזוז. חכה, כוסאם, כי אני לא מצליח. רגע, אחי. כוסאם, אמן. שומע, אני לא מצליח. מי שמגלה, אחי, חכה, בוא, תעמוד ככה. מי שמגלה, אחי, איך גילי, איך התקבלת על השייטת? איך התקבלת על הקומנדו ימי? מה אתה מדברים? שומע? דוגרי, עכשיו, נכנסת לאוטו או לא? בוא תעמוד מול האור, כאילו, תראו במצלמה. לא נכנסת מול האוטו. אבל, כוסאם, אמרתי לך נומה, בוא אתה תחליף. רוצה בנות, רוצה סיעת